אבל אנחנו נזמין עכשיו לדברי תורה. בלילה של תורה וחיזוק. ליל הושענא רבה. את כבוד הרב הגאון הרב זאב ערן, בבקשה, כבוד הרב. אז הזכות. ערב טוב, ולפני שאני פותח, חייב לברך את עם ישראל היקר. איך בשעות האלה, שעות כל כך יקרות, עוזבים עולם ומלואו, עוזבים את המיטה, לא הולכים לישון, ושומעים דברי תורה ודברים של זיכוי הרבים. אשריכם ישראל, אין כמו עם ישראל בעולם. עכשיו אנחנו פותחים, והדבר התורה שלנו, אני רוצה לשאול שאלה. אנחנו כל עם ישראל כבר מעל 2000 שנה, אומרים בסוכות, יום יום, כל פעם בברכת המזון הרחמן, הוא יקים לנו את סוכת דוד הנופלת. מה זאת אומרת? הרחמן, הוא יקים לנו את סוכת דוד הנופלת. כשהייתי ילד, זה נשמע לי משהו מאוד עצוב, וזה משהו דרמטי כנראה, שהסוכה לדוד המלך והיא נפלה, מה קורה? אנחנו מתפללים על זה. אבל גדלתי מאז, ובכל ספר מלכים אתה לא מוצא סוכה שהייתה לדוד שנפלה, ושאנחנו צריכים להתפלל עליה, וגם מה זה נוגע אלינו בכלל היום. אם תעשו חשבון של 2000 שנה, כפול כל המיליונים של יהודים בכל דור ודור שאומרים את זה, כפול כל ברכות המזון, אז אנחנו מדברים פה על מיליארדים של פעמים שעם ישראל מתחנן לקדוש ברוך הוא שיקים לנו את סוכת דוד הנופלת. מה זה? מה מדובר? כדי להבין את זה, אנחנו צריכים לפתוח מסכת סנהדרין. ובמסכת סנהדרין, הגמרא מספרת שרב נחמן שאל את רבי יצחק, תגיד לי, מתי מגיע בר נפלי? שאל אותו רבי יצחק, בר נפלי? מי זה בר נפלי? אומר לו רב נחמן, זה המשיח. שואל רבי יצחק, למשיח אתה קורא בר נפלי? תבינו, בר נפלי בארמית, בתרגום ישיר, בר זה בן. נפלי זה נפילה. אז המשיח זה בר נפלי, בן של נפילה, אתה קורא למשיח בן של נפילה? אומר לו רב נחמן, כן, שכתוב בפסוק, בספר עמוס, ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת. עכשיו אנחנו כבר מבינים שהרחמן הוא יקים לנו את סוכת דוד הנופלת, זה קשור למשיח, אנחנו מבקשים שהמשיח יבוא. עדיין לא כל כך ברור לנו מה העניין של הסוכה פה והנפילה פה, אבל עכשיו אנחנו מבינים שזה קשור למשיח, ואנחנו עדיין לא מבינים כל כך למה הוא נקרא בכזה שם משונה ואפילו מגונה, בר נפלי. בר נפלי, בן של נפילה, זה ככה שמו של המשיח. כדי להבין את זה, אני מזמין אתכם עכשיו לפתוח מסכת ברכות, דף ד', תחגרו חגורות, אנחנו ממריאים. כי עכשיו מי שיקשיב רק לדקות האלה, בלי כל ההקשר של המסביב, כבר הרוויח טיפ גדול לחיי נצח. וככה אומרת הגמרא, מסכת ברכות. כל האומר בכל יום 3 פעמים את המזמור הזה של אשרי יושבי ביתך, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. וואו. מי שאומר כל יום 3 פעמים את אשרי יושבי ביתך, את כל המזמור, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. למה? מה יש במזמור הזה? שואלת הגמרא. ואומרת הגמרא בגלל שיש במזמור הזה 2 מעלות גדולות מאוד מאוד. אחת, הוא מסודר לפי האלף בית. וכל שבח שמסדרים לפני הקדוש ברוך הוא, שמשבחים אותו, שהוא מסודר לפי 22 האותיות שבהם נברא העולם, זה שבח גדול מאוד. אז יפה, זה דבר אחד, לפי האלף בית. 2, במזמור הזה מוזכר פסוק מאוד חשוב, והפסוק הוא פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, שדרך אגב, אם אני לא טועה, ראשי התיבות של הפסוק הזה, של הפרנסה, חרוטים גם על הסכינים שקודם מוזכרו, של רב חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה. ועכשיו, כל מי שלומד את הגמרא, מאוד יפה, יופי, זכינו עכשיו לטיפ עצום לחיי נצח, להיות בני העולם הבא, אבל פה מתעוררת בעיה. כי מי שבאמת בודק את המזמור, רואה שהוא באמת כמעט לגמרי מסודר לפי א' ב', זאת אומרת א', ארוממך אלוקי המלך, ב', בכל יום, ג', גדול השם וכו', ד' לידי ו', אבל חסרה אות אחת. האות נון. למד, מם, נון לא קיימת, סמך. המזמור מדלג על הפסוק נון. והגמרא בטוחה שאתה, הלומד, ישר תשים לב לבעיה ותשאל אותה, ולכן מיד הגמרא ממשיכה, אמר רבי יוחנן, מפני מה לא נאמר נון באשרי, ועכשיו תקשיבו טוב. למה לא נאמר
נון באשרי. אומר רבי יוחנן, בגלל שיש לנו בנביא, גם עמוס, יש לנו פסוק טרגדי מאוד מאוד שמתחיל באות נון. הפסוק הולך ככה, נפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל. שזה אומר שעם ישראל נפל ולא יוסיף לקום יותר. וכיוון שיש לנו כזה פסוק נורא והיום, לכן דוד המלך לא שם פסוק שמתחיל באות נון, כדי שלא נזכר בכלל בפסוק הנורא והיום הזה. אבל עכשיו אני מניח שכמוני גם אתם וכל אחד שומע שיש כזה פסוק נורא והיום. מה זאת אומרת? נפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל. עם ישראל נפל ולא יקום יותר. יש כזה פסוק בנביא? רגע, איך אפשר לחיות עם זה? מה זאת אומרת? עם ישראל נפל ולא יקום יותר? באמת זה פסוק טרגדי. והגמרא מנסה לתרץ, הגמרא אומרת במערבה, כי הגמרא נכתבה בבבל, תלמוד בבלי, מה שנקרא היום עיראק, אז בזמנו זה היה בבל, הגמרא אומרת במערבה, שם תלמידי החכמים בארץ ישראל, שהיא מערבית לבבל, מתרצים את זה ככה. נפלה לא תוסיף, פשוט תזיזו את הפסיק, במקום נפלה, פסיק, לא תוסיף קום, תזיזו את הפסיק. נפלה לא תוסיף, היא לא תוסיף ליפול, קום בתולת ישראל. נפלא מאוד, איזה יופי של תירוץ, הגמרא אומרת, אבל יש לנו עדיין בעיה, כי בסופו של דבר, בכל זאת, דוד המלך לא הכניס את הנון באשרי בגלל הפסוק הזה, זאת אומרת שדוד המלך לא כל כך אחז מהתירוץ הזה, כנראה נשאר בינתיים בסימן שאלה. אז מה הולך פה? רגע, אבל באמת, האם יש פסוק כזה? אחד מה13 עיקרים שלנו, יש לנו 13 עיקרים, אני מאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך שמו הוא בורא ומנהיג לכל הברואים, והוא לבדו עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. יש לנו 13 עיקרים. אחד מהם זה אני מאמין באמונה שלמה שכל דברי נביאים אמת. בואו נבחן את עצמנו, אתה מאמין שכל דברי הנביאים אמת? אתה מאמין שעם ישראל לא יקום יותר? וגם אם כן, זה מפחיד מאוד. איך תסתדר עם אחד האני מאמינים שיש לנו ב13, והוא, אני מאמין, באמונה שלמה בביאת המשיח? ואף על פי שהתמהמה, עם כל זה אחכה לו, בכל יום שיבוא זה אומר שתהיה תקומה לעם ישראל. אז רגע, אנחנו בפלונטר. אנחנו עכשיו בפלונטר. או שאני מאמין שכל דברי נביאים אמת, ואני מאמין למה שהנביא עמוס אומר, שנפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל, עם ישראל נפל ולא יקום יותר, או שאני מאמין בביאת המשיח. איך אני יוצא מהפלונטר הזה, ובשביל לצאת מהפלונטר הזה אנחנו חייבים להציץ בדברי הזוהר הקדוש. והזוהר הקדוש מספר את הסיפור הבא. רבי יחא ורבי יהודה היו מהלכים בדרך. שאל רבי יהודה את רבי יחא, תגיד לי, איך אתה מסתדר עם הפסוק הזה? איך אתה מסתדר עם הפסוק הזה? נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. אומר לו רבי יחא, אתה צודק. תדע לך, באמת, היה הפסוק הזה קשה לי ביותר מן הכל. והלכתי לרבי שמעון בפנים חשוכים. רבי שמעון ראה אותי, אמר לי, מפניך ניכר מה שבלבך, רואים שעובר עליך משהו. אמרתי לו, כן. איך אפשר להסתדר עם הפסוק הזה? פניי וליבי שווים. אני עובר משהו. איך מסתדרים עם הפסוק הזה? שאל אותי רבי שמעון, ומה שאומרים החבריה, מה שבתלמוד הבבלי בבבל קוראים בני מערבה, פה בארץ ישראל, רבי שמעון, רבי יחא, רבי יהודה נמצאים בארץ ישראל, הם לא קוראים לעצמם בני מערבה, הם נמצאים פה, אז קוראים להם חבריה. נו, ומה שאומרים החבריה, נפלה, לא תוסיף. קום בתולת ישראל, מה אתה אומר על זה? אומר לו רבי יחא, ככה מספר רבי יחא לרבי יהודה את כל הסיפור הזה. אמרתי לרבי שמעון, זה לא מסתבר. בגלל שכל הפרק הזה הוא פרק שלילי, הוא פרק של זעקה, של שבר. הפרק מתחיל, אתה בן אדם שא קינה על בתולת ישראל. ואם זה היה כמו שהחבריה מתרצים שמזיזים את הפסיק, נפלה, לא תוסיף, עם ישראל לא ייפול יותר. אז זה היה צריך להיות פסוק של נחמה, פרק של נחמה. זה לא נשמע. אומר לו רבי שמעון, אתה צודק. ותדע לך, הפסוק הזה צריך לפרש אותו. ואוי להם לצאן שאין להם רועה, ואוי להם לדור שאין להם מי שיפרש להם פסוקים. אז פירוש הפסוק הוא ככה, עם ישראל נפל ולא יקום יותר. שמעתם? זה אומר רבי שמעון. אבל לא אוסיף להקימה, זה לא כתוב. הדאו דכתיב, זה מה שכתוב, הפסוק שכבר הזכרנו מקודם בעמוס, ביום ההוא אקים את סוכת דוד
הנופלת. עם ישראל לא יקום, הוא נפל ולא יקום יותר. אני אקים אותו. עכשיו אנחנו מבינים כבר קצת יותר מה שאנחנו אומרים, הרחמן הוא יקים את סוכת דוד הנופלת, הרחמן הוא יחזיר לנו את ביאת המשיח. מישהו שאל אותי פעם, כשאמרתי לו את הדבר תורה הזה, רגע, אבל אתה רואה שיש היום ברוך השם המון אנשים חוזרים בתשובה, יש גל אדיר של חזרה בתשובה, עם ישראל מתרומם, עם ישראל קם, על מה אתה מדבר? נכון, זה נכון. אבל בסך הכללי, אנחנו משולים לספינה שטובעת. מה קורה כשספינה טובעת בתוך האוקיינוס? ומים מתחילים להציף את התאים הנמוכים. כל האנשים שנמצאים למטה מתחילים לעלות, עולים לסיפון. אז אם אתה תעשה תמונת מבט מהצד על עם ישראל, הרבה אנשים עולים מהתחתיות, עולים למעלה לסיפון, למעלה. אבל בסך הכללי, עם ישראל, אנחנו בנפילה, בירידה, ומי כמוני, כמוכם היום רואים את זה מולנו, רואים את מה שעובר עם ישראל, בלי לפרט יותר מדי. כולנו מבינים טוב מאוד מה מדובר. עם ישראל זקוק באמת לתקומה רצינית מאוד, ועל זה אנחנו מתפללים, הרחמן, הוא יקים לנו את סוכת דוד הנופלת. עכשיו, מה שנשאר לנו רק להבין, למה זה קשור דווקא לסוכות? התפילה המיוחדת והנפלאה הזאת, התקומה של עם ישראל, וזה בעזרת השם, המשך צפייה מהנה, נשתדל לענות על זה בעזרת השם בהמשך הערב. שר כוח גדול, הרב זאב ערן, כבוד הרב. שנזכה לראות את הסוכה שכבר, איך אומרים, שתרים את עם ישראל, כולם מהנפילה. תודה רבה על הדברים הנפלאים, יישר כוח. הסבר נפלא ומעודד. וואו. אז זה יקרה כבר היום, אני מאמין, עם הזכויות הרבות של הרב עם הורוביץ, ישראל. יש לנו כמה שאלות לרב זאב ערן. הרב ערן, אנחנו רוצים לשאול את הרב אולי עוד קצת, שהרב יסביר לנו על המשמעות הפנימית של הושענא רבה, ולמה בעצם היום הזה נקרא הושענא רבה? אז זהו, פה יש באמת דבר מאוד מעניין. תשאל אנשים למה זה נקרא הושענא רבה וכולם עונים את התשובה, כי ביום הזה אנחנו אומרים הרבה פעמים הושענא, מה ש... שזו תשובה נחמדה. כן, זו תשובה נחמדה. זה אפילו אבל קצת... זו תשובה טכנית. זו תשובה טכנית והיא קצת מצחיקה, אני אסביר למה. פעם פורסם מאמר, אמא שלי סיפרה לי, פורסם מאמר באיזה ירחון מדעי באנגליה, ושם המאמר מאוד התפעל מזה ברית המילה אצל היהודים לפי התורה היא ביום השמיני, כי גילו שבדיוק ביום השמיני רמת קרישת אדם היא הכי גבוהה. וואו, איזה יופי. אמא שלי אמרה לי, תראה איזה מטומטמים הגויים האלה. הרי זה בדיוק הפוך. בגלל שהקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא. וכיוון שבתורה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו למול ביום השמיני, לכן הוא ארגן את זה, שרמת הקרישה תהיה. אבל מה הם חושבים? תראה איזה פוקס, תראה מה... לא, זה לא פוקס, זה ככה מתוכנן. או דומה לזה משהו, מישהו פעם אמר לי, תראה איזה יופי שאנשים, גברים, במשך החיים הרבה מקריחים, מקדימה, מאחורה, בכל מיני מקומות, אבל אף פעם לא מקריחים במקומות של הפאות ושל הזקן, זה מעניין, ותראה בדיוק שם יש לנו מצווה לגדל וזה לא מקריח. גם פה זה בדיוק הפוך, כיוון שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, שמה להשאיר, אז ככה מתנהל הטבע, יפה מאוד גם פה. לא בגלל שאנחנו אומרים הרבה הושענות, זה נקרא הושענא רבה, אלא בגלל שהיום הזה הוא יום של ישועה גדולה, יום שאנחנו מתפללים בו לישועה גדולה, ותכף נסביר מה הולך להיות, ולכן זה נקרא הושענא רבה, עד כדי כך שהמגיד ממזריץ' אמר שהושענא רבה בכלל מתייחס לקדוש ברוך הוא, ישועה גדולה לקדוש ברוך הוא. ומה הולך פה? מקובלנו שאחד השלבים העיקריים של הגאולה, ומקווים שלא, אבל לכאורה זה הולך במהלך הזה, זה מלחמת גוג ומגוג, ואמרו לנו רבותינו, ככה מסור לנו במסורת, שמלחמת גוג ומגוג, אחד השלבים הקריטיים ביותר שלה, יהיה בסוכות, הושענא רבה, בשלושת השעות הראשונות של הבוקר. זכינו לקרוא את זה עכשיו בהפטרה. ואנחנו אפילו אומרים את זה, נכון, ובשביל זה חז"ל תיקנו לנו את ההפטרות, גם ביום טוב ראשון, וגם השבת קראנו על גוג ומגוג, זה לא סתם, כל זה בא לכוון אותנו, לרמז לנו, תשמעו, אלו הימים, עד כדי כך שגם רבי ישראל מרוז'ין וגם הגאון מווילנה אמרו לנו שבשביל זה, זה הכוונה, באחד ההושענות, בכל אופן בנוסח אשכנז, אני לא יודע מה בשאר הנוסחאות, יש לנו נוסח שאנחנו רואים, הושענא, 3 שעות, הושענא, זה הכוונה לשלושת השעות הראשונות של היום הגדול הזה. וואו. לכן זה נקרא הושענא רבה, לא בגלל המצב הטכני, אלא המצב הטכני נולד בגלל גדלותו של היום. תגיד הרב, ולמה כל זה מתי שאנחנו נמצאים בסוכה? דווקא בחג הסוכות. זה מדהים. המצווה של הסוכה היא אחת המצוות המופלאות. לצופים שאולי לא מכירים את המושגים, נעשה את זה הכי פשוט. בתורה יש לנו הכי הרבה
היתרים וקולות מדאורייתא שמשה רבנו לימד אותנו. זאת אומרת, מי שאין לו קרשים, מי שאין לו בדים, יעשה סוכה עם חוטים, העיקר שיקפיד שלא יהיה מרחקים של יותר מ-28 סנטימטר בין חוט לחוט, זה נקרא לבוד, ויש לו סוכה מהודרת לגמרי, וזה נקרא שהכל סגור. רגע, מספרים איזו בדיחה שאחד כאילו עשה את הסוכה לפי כל הכללים, החוטים, ואחר כך אפשר להבין למה נגנבו לה כלי כסף, הרי הכל היה סגור לגמרי. העניין הוא שבאמת אנחנו יוצאים החוצה מהבית שלנו, מהבית החמים והבטוח, יוצאים למשהו מאולתר לגמרי, וזה נקרא בזוהר צילה דמאמנותא. אנחנו עכשיו חוסים בצילו של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מוגנים. ואם נחבר את זה למה שדיברנו מקודם, אם זה בדיוק בעיתוי כזה שכולם אומרים בכלל לרדת לבונקרים, עבי בטון, ובמקום זה אנחנו הולכים ללבודים עם חוטים וכל מיני... וואו, כאילו זה לזרוק את עצמנו על הקדוש ברוך הוא לגמרי. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה נקרא צילה דמאמנותא, תזרוק את עצמך על הקדוש ברוך הוא. יש קשר בין כל מה שהרב דיבר עכשיו למצוות ארבעת המינים? זו שאלה מקסימה. זו שאלה אפילו העיקרית ביותר של הערב. כי ארבעת המינים, כמו מצוות סוכה, הם באים לבטא אחדות בעם ישראל. ודווקא בארבעת המינים, הפוך מסוכה, אנחנו רואים שיש הרבה הקפדות. נקודה וצ'יפ צ'יק וכל מיני דברים, ואין לו לוותר על כלום. בכל מין ומין. הוא יהיה כזה והוא יהיה כזה, וזה היופי באחדות. וזה מה שאנשים לפעמים מתבלבלים בין אחדות לאחידות. באחדות אני לא דורש שאתה תהיה כמוני או שאני אהיה כמוך. לא, אתה תהיה אתה, אתה תהיה אתה, אני אהיה אני. כל אחד ישמור על עצמו בדיוק כמו שהוא, אבל בואו ביחד. וכל זה, הסגולה הגדולה שלנו, האחדות, האהבה של עם ישראל, זה מה שהציל אותנו בימים הגדולים האלה. הרב זאב ערן, תודה רבה, כבוד הרב.